הרחוב דורסני ואכזרי, לא חס ומרחם על אף אחד. תחשבו רק רגע על אדם שהרחוב לוקח ומטפח אותו, הוא בין טיפוחיו של הרחוב, והוא הופך להיות לסמל ודוגמה לכולם, והוא אליל, וקוראים לו דודו טופז, וכל הרחוב מת עליו. הצגות שלו זה ממלא אולמות, ויש לו תוכניות טלוויזיה למחביר. אני זוכר בתור ילד, מי לא זוכר את כל התוכניות שהיו לו השכם והערב? דודו טופז לילדים ולמבוגרים ולמי לא. אבל כשהרחוב החליט, כשבית המשפט החליט לשים עליו איקס, אני לא יודע מאיזה סיבות כאלה או אחרות, צודקות או שאינן צודקות, אמיתיות או לא, שם אני לא מאמין לכלום, כי שם זה לא משפט תורה, אני לא מאמין למילה שלהם. לא מאמין למילה שלהם. לא מאמין למילה אחת שלהם. שם זה הכל משפט של גויים. שם הכל אינטרסים, ואתה לא יכול להבין שום דבר. אני לא מאמין, אסור להאמין, זה שקר, אני לא מאמין לשום דבר. אבל מה שצריך לדעת זה דבר מבהיל. ואהביי ורעיי נדדו ממני. איפה כל החברים שלו? עשו לו לינץ'. אתם יודעים מה זה לינץ'? קרעו את האיש לגזרים. האיש לא יכל לשאת יותר ומסכן שלח יד בין נפשו. מה התקשורת עשתה לו היום? לינץ' על גבי לינץ'. שמעתי עכשיו את הרב בן עזרי מדבר, אז הוא אמר שתארו לעצמכם מה זה, שהילדים שלו בבית שמעו ברדיו שאבא שלהם מתאבד, לפני שהם ידעו כבר הודיעו ברדיו. אתם שמעתם דבר כזה? אתם יודעים איזה חיות מדובר כאן? זה חיות אדם. אתם זוכרים שבזמנו הסמרת עופרה חזה נפטרה? אתם זוכרים מה קרה לה? נכנסו לה לתוך הקישקה, היא ביקשה פרטיות, נכנסו לה מצלמות לתוך הקישקה. אין להם לב לאנשים האלה. אין להם לב. רבותיי, זה בדיוק, אני אומר לכם, אני לא אומר את זה בצחוק. אני, כשרואה בטבע את הצבועים, שמעתם אתם איך צוחקים? שהם רואים דם. זה התקשורת, זה החברה הזאת, וכשהם מגיעים, הם קורעים כל בשר. גם בהמה הולכת, הם לוקחים לה את הרגל באמצע ההליכה. ראיתם את הצבוע פעם? הוא לא אציל כמו האריה. האריה לא יאכל בעל חיים לעולם, הוא לא אוכל עבר מן החי. צבוע, לוקח רגל, ההוא בא לוקח את האוזן, ההוא בא לוקח עוד רגל. לא רואים בעיניים. אכזרים. אריה, נושך בעורף, מחכה. עד שהבהמה לא מתה, הוא לא מתחיל לאכול. אציל, מלך. צבוע, חיה רעה, אכזר. רבותיי, תבינו על מה אני מדבר. הרחוב אכזרי, מגעיל, מטורף, אני מזעזע. איזה גועל נפש. אבל האדם הזה היה שלכם, אתם גידלתם אותו, זה הגדול הדור שלכם. רעדתם אותו ככה. כולם, טוב שככה היה, מגיע לו, מחשם. מה זה? בואי נא. דווקא מי כן דיבר בשבחו? הייתי עמום. בערב אני שומע, מדברים, הבן של הרב רביץ דיבר בשבחו. אומר, אתם לא יודעים, האיש הזה, כפסע בינו לבין התשובה היה, הוא אמר ככה, אומר, יום אחד התקשרתי, הוא התקשר אליי, אומר לי, אני דודו טופז, הוא אומר, אני לא יודע מי זה דודו טופז, בן אדם חרדי, לא יודע מי זה. אז הוא אומר לו, תשמע, אני רוצה שתבוא אליי. הוא הגיע אליו, הוא אמר לו, תשמע, אני רוצה מצוות. הוא אומר, מה זה אתה רוצה מצוות? אני רוצה מצוות. אם יש מישהו שזקוק לעזרה, תגיד לי. אבל אתה אומר, התקשרתי אליו ואמרתי לו, משפחה שזקוקה לעזרה. הוא נתן לו 75,000 שקל ואמר לו בתנאי, שהמשפחה לא תדעו שזה אני, שאף אחד לא ידע מזה, אני רוצה שזה יהיה חסד שלי, שאף אחד לא יודע, רק הקדוש ברוך הוא יודע. הוא אומר, עוד מקרה היה, הוא אומר, יש לי מקרים למחביר כמה האיש הזה עזר, והסתתר שלא ידעו ממנו. והוא אמר לו ככה, במילים האלה, רבותיי, הבן של הרב רביץ דיבר מילה במילה, הייתי עמום. הוא אומר, ותדע לך, הוא אמר לו, כפסע ביני לבין התשובה, רק עולם החומר, עולם הבמה מפריד ביני לבינם. איזה לינץ' עשו לו, איך מצצו לו את הדם, איך הרגו את האיש הזה. לעומתם משבחים ואומרים להבדיל, היום בלילה, עכשיו ברגעים אלה בירושלים, יש כנס הצדעה לרב בן עזרי, שהשופטים והשוטרים שלנו גזרו עליו 4.5 שנים על כלום. כולם נקבצו באולך, וכל הרבנים מעודדים ותומכים. הראו נא לי ידידיי אחד בעולם החילוני שפעם קיבל תמיכה לפני לכתו לכלא, שמישהו ירים אצבע. הראו לי אחד משרי הכנסת או חברי הכנסת הכי אהודים שנפל, איך לא מערכו אותו. אתם זוכרים
שזה עלה במערך, ירד, יבח שמך, איזה סכינים, כולם חותכים אותו. למה? יא לוזר, יא אפס, בגללך הפסקנו, לפני זה שמים אותו על שלטים והוא מסתובב, חבר'ה, זה לא עולם של צבועים, רק תספרו לי. ספק לנו את הסחורה, ואם לא נשחט אותך, זה לא כמו במאפיה? שמישהו יגיד לי, אני רוצה לדעת. במאפיה יש חברים, אני רוצה לדעת, חבר'ה. במאפיה יש חברים? במאפיה יש סחורה. אתה מספק אותה? אתה טוב. טעית? אתה מת. מה? רבותיי, אתם חושבים שהרחוב הוא לא מאפיה? כל פינה שלא צבעו את הראש לכם בפרט בתקשורת, זה המאפיה הכי אכזרית בעולם. הם שותים דם בעוד הטרף מתבוסס בדמו, בעוד הוא חי. הם שותים דם מן החי, לא רק עבר מן החי, דם מן החי. הם מכניסים קש ושותים אפילו בלי לברך שהכל נהיה בדברו.